שלום לכולם. השיעור היום מועבר בצורה מוקלטת באמצעות המערכת של זום. אני מקווה שההקלטה תגיע אליכם במצב נוח ושתמצאו את הדברים מעניינים ונעימים, למרות שאנחנו לא יכולים להיפגש פנים אל פנים. לא אנחנו ולא חיידקי הקורונה שאולי אנחנו נושאים איתנו. אנחנו עוסקים בשיעורים האחרונים במאבק של משה רבנו להחזרת השכינה לישראל. אותו מאבק שמלווה את חטא העגל, את המעבר הזה מלוחות ראשונים ללוחות שניים. ובפעם האחרונה שבה נפגשנו, ראינו שמשה רבנו יורד מהר סיני, הוא רואה את העגל ואת המחולות, ומתמלא זעם, הפוך חורב, והוא משליך את הלוחות ושובר אותם תחת ההר, במקום שבו נחרטה הברית בין השם לבין עמו. ואז, אחרי שבירת הלוחות, הוא מתחיל לפעול בתוך מחנה ישראל. אני אשתדל מדי פעם בפעם להעלות אל מול עיניכם את דף המקורות. הנה. אנחנו קוראים בשמות פרק ל"ב, פסוקים כ' עד כ"ט, אני אחזור מעט על דברים שנגענו בהם בסוף השיעור הקודם, ומיד אחר כך אוסיף דברים חדשים. אז משה נכנס למחנה, והנה הפעולה הראשונה שלו. ויקח את העגל אשר עשו, וישרוף באש, ויתחן עד אשר דק, וייזר על פני המים, וישק את בני ישראל. הפעולה הזאת, כפי שאמרנו, אורכת הרבה יותר זמן ממה שאפשר היה לחשוב. זו לא פעולה של דקה או של שתיים, וכנראה גם לא של יום או יומיים, מכיוון שכדי לשרוף את העגל נדרש זמן רב, כדי להשקות את העם נדרש זמן רב, אבל הפעולה הראשונה מתוארת פה מראשית ועד אחרית, ועניינה לספר לנו שמשה רבנו השמיד בתור מעשה ראשון, בתור מעשה של פתיחה, את העגל, כדי שלא יהיה מצב שפעולות התשובה ימשיכו תוך כדי שהעגל קיים. עכשיו, חכמנו התלבטו מאוד מה פשר רצף הפעולות, וישרוף באש, ויתחן עד אשר דק, וייזר על פני המים, וישק את בני ישראל, למה יש צורך בכל הפעולות הללו. אז בדף הבאתי כמה הצעות. בואו נתחיל מההצעה הראשונה, היא נמצאת במקור 18, גם בדפי המקורות שלפניכם, וכך טוען רבי יוסף בחורשו, וישק את בני ישראל, לפי הפשט, שלא נתכוון משה להשקותם, אלא לפזרו ולאבדו. אלא, מי שנתנו במים, על כורחך שותים אותו, שאי אפשר להם שלא ישתו מן המים, ומתוך כך על כורחם נראין כשותים אותו. לכן הוא אומר, וישק את בני ישראל. התשובה של רבי יוסף בחור שור לרצף הפעולות של משה מפתיעה מאוד. לטענתו, משה בעצם לא מתכוון אלא להשמדת העגל. משל למה הדבר דומה? לאופן שבו מדינת ישראל נפטרה מגופתו של אייכמן, גם שם, אחרי שהוא נהרג, הוא נשרף באש, יצאו מן המים הטריטוריאליים של מדינת ישראל ופיזרו את אפרו על פני המים. המטרה הייתה השמדה מוחלטת, עד כדי כך שלא יישאר ממנו זכר. אבל האמת צריכה להאמר שהרכיב, ההסבר הזה מסביר את הרכיבים הראשונים. אפשר להבין למה לשרוף, אפשר להבין למה לטחון, אפשר להבין למה לזרות על פני המים. אבל הבעיה הגדולה של רבי יוסף בחור שור היא עם וישק את בני ישראל. מה הטעם בהשקיה של בני ישראל אם כל המטרה היא רק לאבד את העגל? וכך רבי יוסף בחור שור קצת נדחק כאן ואומר, לא, באמת ההשקיה של בני ישראל לא הייתה מכוונת.
ההשקיה של בני ישראל הייתה מין תוצאת אגב. מכיוון שהוא זרע אותם על פני המים, וישראל שותים מן המים, הרי שלא הייתה אפשרות אחרת, אלא שהם ישתו את העגל. רבי יוסף בכור שור מוסיף ומנצל את הסיפור הזה על מנת לעקוץ את הנוצרים. לתשובת מינים, מינים נוצרים, שמלעיגים על אותה שתייה, אמר להם בכאן רמז, אלוהים שאוכלים ושותים אותו, אין בו ממש, והם אוכלים בשר טרפותם, והם שותים דמו בכל שנה. רבי יוסף בכור שור לא יכול שלא לנצל את ההזדמנות כדי להלעיג על המיסה הנוצרית, על היין ולחם הקודש שניתנים שם, שהם כביכול דמו ובשרו של אותו האיש, והוא אומר, אפשר להגיד מן האנלוגיה שבין המיסה הנוצרית לבין הסיפור הזה של הטיפול בעגל, שאלוהים שאוכלים ושותים אותו, הוא לא אלוהים. טוב, אז אם כך, בואו נסכם לדעת רבי יוסף בכור שור. הפעולות האלה נועדו כולם להשמיד את העגל, והשקיה בני ישראל לא הייתה אלא תוצאת אגב. בפירוש הזה יש קושי. קודם כל, אפשר לשאול, למה היה צורך דווקא ברצף פעולות כאלה להשמדה? אבל הקושי הגדול יותר נעוץ בצורת הפועל וישק את בני ישראל, במקום וישתו בני ישראל. אם היה כתוב וישתו בני ישראל, הייתי מקבל את פירושו של רבי יוסף בכור שור, ואומר, אולי ההשקיה של בני ישראל לא הייתה פעולה אקטיבית, אלא תוצאה. אבל מאחר שכתוב וישק את בני ישראל, אני מבין שמשה ביקש שבני ישראל ישתו את הנוזל הזה של שרידי העגל. הצעה אחרת, כאן אני אדלג לרגע למקור 20, מציע רמב"ן, וכך הוא אומר, והנה רצה לבזות מעשיהם, והנה תחנה אלוהה שלהם, והכניסו בביתנם, שיוציאוהו בראי וצועה, כעניין שנאמר, תזרם כמו דבה עצת, אומר. מה הטעם בהשקיה של בני ישראל? עכשיו אנחנו מבינים, אומר רמב"ן, לא רק שהוא רוצה להשמיד את העגל, הוא גם רוצה להוציא אותו בביזיון, כי אם העגל ייכנס בתוך המעיים של בני ישראל, הרי שאחר כך הוא יצא, כדרך שכל מה שנכנס לבני מעין הוא יוצא, וכאשר העגל יצא מן המעיים, הרי ימצאו בני ישראל מבזים את העבודה הזרה שלהם בזוי עמוק, כאשר הם מוציאים אותו אל בית הכיסא. אז זו הצעה שנייה, להשקיה יש מטרה אם כן, והמטרה היא ביזוי של העגל, נוסף על ההשמדה שלו. הצעה שלישית להשמדה של העגל, אפשר למצוא בדבריו של רבי אברהם אבן עזרא. אומר אבן עזרא במקור 19, וייזר על פני המים, מי הנחל היורד מן ההר. הערה קטנה, מהו הנחל היורד מן ההר, שעל המים שלו זרה משה רבנו את שרידי העגל? אז מי שקורא את פרשת בשלח, רואה בסוף הפרשה, כאשר בני ישראל נמצאים ברפידים, שהם צמאים למים, ומשה רבנו מוציא להם מים מן הצור בחורב. מדובר כנראה בזרימה רצינית של מים, מכיוון שהוא יוצא מן הצור בחורב ומגיע, כך משתמע מן הסיפור, ממש עד למחנה ישראל. אבן עזרא רומז לזה כאשר הוא מצטט מספר דברים, בתיאור של הר סיני, את הנחל היורד מן ההר, הנחל הזה הוא אותם מים שכתובים בפרשת בשלח, שנבקעו מן הצור בחורב. טוב, בואו נחזור לענייננו, מה עניין ההשקיה של בני ישראל. אז כך מסביר אבן עזרא. וציווה, שישתו כל ישראל מזה המים,
וזה היה כמו האפר אשר יהיה בקרקע המשכן, ייקח הכהן ונתן אל המים. מאיפה הציטוט הזה מגיע? מה זה האפר אשר יהיה, האפר אשר יהיה בקרקע המשכן, ייקח הכהן ונתן אל המים? זה מגיע ממצוות סוטה. הבחירה הזאת של רבי אברהם בן עזרא בהצבעה על אנלוגיה למצוות סוטה היא בחירה חשובה מאוד ואפילו מבריקה. היא מבריקה קודם כל מכיוון שהפרוצדורה שנעשית במצוות סוטה דומה למדי לזאת שנעשית כאן. גם שם לוקחים אפר או אפר ונותנים אותו אל המים ומשקים מישהי, גם עלה נמחת אל תוך המים האלה, ושם אנחנו גם לומדים שיש משמעות פונקציונלית לפעולה הזאת. ההשקיה של האישה היא שספק חטאה, ספק לא חטאה, יוצר איזושהי פעולה בגוף שלה. והנה המים חידשו אות בעובדי העגל בפניהם, או שצוותה בטנם. אומר בן עזרא, כפי שאותה סוטה ששוטה נענשת בזה שבטנה צובה וירחה נופלת, כך יש להניח שגם בני ישראל, כאשר שטו מהמיץ עגל הזה שמשה הכין להם, התחדש בגופם איזשהו אות שהוא תוצאה של חטאם. ומה התועלת בזה, שואל אבן עזרא? וכך הוא עונה, כאילו לזה, איך הבינו בני לוי, עובדי העגל מי היו. אבן עזרא סבור שבני לוי שעברו משער לשער במחנה, והרגו, הרגו דווקא כאלה שנתחדש בהם אות. כלומר, דווקא כאלה שהיו מעורבים בחטא העגל. אני אבקש לטעון בהמשך שהפירוש הזה, בוא נאמר, ראוי לפחות לשאול לגביו, ושהמטרה של המעבר משער לשער לא הייתה להרוג את החוטאים, אלא מטרה אחרת קצת. ובכל זאת, כרגע אני רק אעיר על הסתייגות אחת, והיא שלעניות דעתי השקיית בני ישראל, מבחינה כרונולוגית, קרתה הרבה אחרי שבני לוי עברו משער לשער. כי הרי דיברנו לפני כמה דקות על כך, שזה תהליך שלוקח ימים רבים, ואני חושב שבני לוי עברו משער לשער במחנה והרגו כבר באותו היום שבו משה ירד מנהר. אבל בואו נניח את השאלה של התועלת הפונקציונלית בצד, וננסה להבין את האנלוגיה הזאת שרבי אברהם בן עזרא מציע. אז הדמיון שיש גדול יותר ממה שאבן עזרא הצביע. אני אזכיר במסגרת הזאת רק שתי נקודות. נקודה אחת של דמיון קשורה לסיטואציה הכללית. הסיטואציה שלנו של עבודה זרה דומה מבחינה מהותית לסיטואציה של זנות, של ניאוף. הדבר הזה מוצג בתנ"ך פעמים הרבה, הדגם הזה שעם ישראל הוא בן הזוג של הקדוש ברוך הוא. ומכיוון שעם ישראל הוא בן הזוג של הקדוש ברוך הוא, הרי שעבודה זרה, הליכה אחרי הבעלים, היא זנות. ובאמת, השורש זנה הוא שורש שמשתמשים בו בתנ"ך לא פעם, על מנת לתאר עבודה זרה. אבל לא רק החטא של בני ישראל דומה לחטא של האישה הסוטה. במידה רבה, כך אפשר לומר, גם התגובה של הקדוש ברוך הוא דומה לתגובתו של הבעל, שהרי כשמדברים על הבעל מספרים שעברה עליו רוח קנאה וקנאה את אשתו. והרי הקדוש ברוך הוא, כאשר הוא מתאר את התגובה שלו
למי שיעבדו עבודה זרה בדיבר השני, בעשרת הדיברות, אומר במפורש, כי אנוכי אדוני אלוהיך אל קנה. כלומר, הפעולה של השם היא קנאה, כמו הפעולה של הבעל בסיפור של אישה סוטה. אז הנה, הדמיון בנסיבות הוא גדול. בני ישראל הלכו אחרי מישהו אחר, אחרי אלוהים אחרים, החטא הזה כמוהו כחטא של ניאוף, וכפי שלאותה אישה סוטה משקים במים, כך לבני ישראל משקים במים. ואולי עוד נקודה אחת של דמיון, שהיא על דרך האנלוגיה הספרותית. בפרשה של האישה הסוטה נזכר שהכהן צריך, כאחת הפעולות, לפרוע את ראש האישה, ופרה הכהן את ראש האישה. עכשיו, התיאור הזה של כהן הפורע את ראש האישה הוא תיאור נדיר למדי בתנ"ך, ותראו בבקשה את הפסוק הזה, פרק למד ב', פסוק כ"ה. וירא משה את העם כי פרוע הוא, כי פרעו אהרון לשמצה בקמהם. הנה, שתי דוגמאות נדירות שבהם כהן פורע ראש של מישהו. פעם אחת הכהן פורע את ראש האישה הסוטה, הוא פרה הכהן את ראש האישה, ופעם שנייה, כי פרעו אהרון, אהרון הכהן פרע את העם. אז אם כן, פירושו של רבי אברהם מבן עזרא נותן משמעות מעניינת מאוד לרצף של הפעולות של משה, ואומר, מה שמשה עשה כאן בעצם היה להתייחס לעם כאילו הם אישה סוטה, שבגדה בבעל שלה שהוא הקדוש ברוך הוא, והם עוברים פעולות דומות לפעולה שהאישה הסוטה עוברת. מה התכלית של הפעולות האלה? אז אבן עזרא, כמו שראינו קודם, אומר שהתכלית היא לחדש אות בעובדי העגל, כדי שבני לוי ידעו את מי להרוג, אבל לעניות דעתי, כמו באישה סוטה, אין צורך באות כדי שידעו מה לעשות. האות עצמו הוא העונש, ואז אם הייתי צריך לאמץ את פירושו של אבן עזרא, הייתי אומר שאולי ההשקיה של המים היא זאת שמובילה אחר כך למוות של החוטאים, כמו שאנחנו יכולים לראות בפרק למד ב' פסוק למד ה', ויגוף אדוני את העם על אשר עשו את העגל אשר עשה אהרון. אז אפשר לומר אם כן, לשיטת רבי אברהם אבן עזרא, שהשתייה של אותם מים היא זו שהובילה למגפה שבאה אחר כך, והמגפה הזאת הייתה מגפה סלקטיבית. היא לא פגעה בכל ישראל, אלא רק באותו חלק מהעם שהיה שותף בפועל לחטא. טוב, עד כאן ראינו שלוש הצעות. הצעה אחת של רבי יוסף בכור שור, שאומר, אין לזה כוונת מכוון, באופן טבעי הם שתו את זה, אבל זה לא היה פעולה מכוונת של משה. הצעה של רמב"ן שאומר, המטרה הייתה שזה ייכנס לגופם בשתייה, לא בשביל השתייה, אלא בשביל שזה יצא דרך מערכת העיכול, וכך העגל יתבזה. הצעה שלישית מאוד מעניינת של רבי אברהם אבן עזרא, שאומר שהמטרה היא לבדוק מי חטאו ולהתנהג אליהם כאל אישה סוטה, וכך לפי בן עזרא יהיה עוד שיאפשר להבדל בין החוטאים לבין מי שלא חטאו, אבל אפשרות אחרת היא שזה מה שמביא אחר כך את המגפה באופן סלקטיבי על החוטאים. ועכשיו אני רוצה להציע הצעה רביעית ואחרונה, שהיא הצעה מאוד מעניינת בעיניי, ואפשר שהיא לא מבטלת את ההצעות הקודמות, אלא מצטרפת אליהם, או לפחות מצטרפת לחלקם. ההצעה הזאת הוצאה כבר לפני כמאה שנה, דומני שהראשון להציע אותה היה חוקר בשם גינסברג, וזה היה אחרי גילוי של העיר אוגרית בצפון סוריה. אני אספר לכם בכמה משפטים על הרקע הטקסטואלי, ואז נקרא את מקור 21, שבו עולה הצעה נוספת באשר לשאלה, מה הייתה בעצם המשמעות של
פעולות של משה. אז לפני קצת יותר מ-100 שנה התגלתה באקראי עיר בצפון סוריה ששמה אוגרית. זאת באמת הייתה השמה של העיר, מצאו את זה גם בתיעודים שנמצאו בעיר עצמה, ולעיר הזאת יש חשיבות עצומה בעיני המחקר, מכיוון שהיא נמצאת בנקודת תפר בין אזורים שאפשר לקרוא להם מסופוטמיה, בהרחבה אולי קצת של הביטוי, לבין אזורים שאפשר לקרוא להם כנעניים, בהרחבה של הביטוי. ובאמת יש בתרבות ההיא מזיגה מסוימת גם של אלמנטים שמגיעים מאזור מסופוטמיה, וגם של אלמנטים שמגיעים מאזור כנען. אבל הדבר החשוב ביותר שנמצא באוגרית הוא טקסטים. נמצאו שם שתי ספריות, ספרייה אחת היא ספרייה של מקדש, ספרייה אחרת היא ספרייה של הארמון, ובספריות הללו, בעיקר בספרייה של המקדש בעצם, התגלו טקסטים מיתולוגיים שמספרים על אל שנקרא בעל, ואל שנקרא אל, או עליון, אל עליון, ואלה שקוראים לה ענת והשירה, וים ומות וכן הלאה וכן הלאה, כלומר אותם אלים בעצם שהתנך מספר לנו עליהם כאלים שנאבדים בכנען. עכשיו, למה זה כל כך חשוב לנו בעצם? מכיוון שעל התרבות הכנענית, על האלילות הכנענית, על הדת הכנענית, אנחנו יודעים מעט מאוד מלבד מה שהתנך עצמו מספר, והלא, התנך לא מספר לנו על הדת ועל התרבות הכנענית כדי להרחיב את אופקנו. הוא מספר על זה לאנשים שמטבע הדברים הכירו את הדת והתרבות, לא היו צריכים איזשהו ידע בסיסי ראשוני כדי להבין על מה מדובר, ומטרתו של התנך, מטרתם של הנביאים, הייתה לעצב את התפיסה של האנשים ביחס לדת ולתרבות, שהם הכירו במידה כזאת או אחרת, לפחות מתוך ידע כללי. אבל אנחנו בכלל לא מכירים את הדת הזאת, בכלל לא מכירים את התרבות הזאת. עכשיו, בכנען כמעט לא התגלו טקסטים. למה זה? קשה לומר, אבל לעניות דעתי זה לא בגלל שאנשים פה לא היו יודעי קרוא וכתוב, כי הם ללא ספק, סבירות גבוהה, ידעו קרוא וכתוב, אנחנו הרי יודעים מאגרות אל אמרנה, מאזור שנת 1400, בוא נאמר, שמושלים בכנען מתכתבים מכל מיני ערים, מתכתבים התכתבויות ענפות למדי עם פרעו מלך מצרים, ויש להם סופרים שכותבים לפרעו בכתב יתדות, אמנם בכתב מקומי כזה שמשלב קצת ניבים כנעניים, זאת לא אקדי תאורה, אבל אנשים יודעים לקרוא ולכתוב, למלך ירושלים יש סופר, למלך שכם יש סופר, המלכים מחזיקים סופרים צמודים ואנשים יודעים קרוא וכתוב. למה לא מצאו טקסטים בכנען? אני לא יודע, אבל ההשערה הסבירה ביותר כך נדמה, זה שרוב הטקסטים נכתבו על חומרים מתקלים, אולי על פפירוס או משהו שכזה, ועל קלף, והם לא שרדו, כי האקלים, הארץ ישראלי, לא מתאים ברוב המקרים להשתמרות של חומרים אורגניים. בכל מקרה, אנחנו לא יודעים על דת כנען כמעט כלום, פה איזה צלמית של שור, פה איזה מזבח, אפשר, כאן איזה ציור של חותם גליל, אפשר להבין מזה משהו, אבל לא ממש להבין את פרטי הפרטים של הדת והתרבות הכנענית. עכשיו בואו נחזור לאוגרית. החשיבות הגדולה שיש בממצאים באוגרית, היא תוצאה של זה, שלראשונה התגלו טקסטים מיתולוגיים, שעוסקים באותם אלים, שגם התנך מזכיר. עכשיו, אנחנו לא יודעים אם באמת הדת שלהם הייתה אותה דת שנאבדה בכנען. הרי מאוד יכול להיות שהיו הבדלים מקומיים, ככלות הכל מדובר על מרחק של מאות קילומטרים, ואין איזשהו הכרח להניח שהנוסחה הדתית של אוגרית הייתה זהה לנוסחה הדתית בכנען. באותה מידה שאין סיבה להניח ששיעים הם סונים, אלה שני זרמים מאוד שונים באסלאם. אבל בכל זאת, אם למשל היינו רוצים לדעת משהו על מוסלמים, ולא היינו יודעים כלום על שיעים, וכל מה שהיה לנו זה טקסטים של סונים, אז למען האמת זה היה מקור מידע לא רע כל כך.
אז זה מה שאני רוצה לומר. כל פעם שאתם שומעים חוקרים שמדברים על דת כנען, על תרבות כנען, על האלילות הכנענית, תוסיפו לכם הערת כוכבית. לא מדובר על הדת הכנענית ולא על תרבות הכנענית, אלא על הדת והתרבות האוגריתית. האם היא זהה לזו שהייתה בכנען? כנראה שלא, אבל בהינתן שאנחנו לא יודעים על דת כנען כלום, אז זה מקור המידע הטוב ביותר שיש לנו מחוץ לתנך. טוב, אז אחרי כל הסיפור הארוך הזה, למה העיר אוגרית והממצאים המיתולוגיים שנמצאו בה יכולים לעזור לנו להבין דבר או שניים על הפעולה של משה? בטקסטים המיתולוגיים שנתגלו באוגרית, התגלו עלילותיו של אל ושמו בעל, ובין השאר, בעל נלחם את מלחמותיו באל הים, ששמו פשוט ים, ובאל המוות, ששמו מות, והניצחון שלו לא היה כל כך קל, ולא היה כל כך מובן מאליו, והנה אני רוצה לקרוא פסקה אחת מתוך עלילות בעל, שיכולה להיות רלוונטית לענייננו. אני חוזר לדף המקורות. מקור 22, אני מביא פה ציטוט מתוך תרגום של הטקסטים האלה מאוגריתית לעברית. תרגום שנעשה בספרו של אמיר שנקרא עלילות בעל וענת. סליחה, אלים וגיבורים. זה שם הספר, עלילות בעל וענת, זה שם המיתוס הספציפי שבו אנחנו קוראים. הקטע כאן מספר על זה שענת שומעת שמות פגע, הרג את בעל, והיא מחליטה לנקום את נקמתו של בעל ממות אל המוות. וכך כתוב שם. כלב פרה לעגלתה, כלב כבשה לטלה שלה, כן לב ענת בעקבות בעל. ענת קשורה לבעל מאוד מאוד. תוחז במות בן אל, כן, אל זה שם פרטי פה, של ראש הפנתיאון האוגריתי. אז היא אוחזת במות אל המוות, בחרב תבקע אותו, בכברה תזרה אותו, באש תשרוף אותו, בריחיים תטחון אותו, בשדה תזרע אותו, שעריו תאכלנה ציפורים, מנתו תחלנה העופות, שארית אל שארית. הרצף של הפעולות שעושה כאן ענת, מזכיר למדי את רצף הפעולות שמשה עושה לעגל. יש לנו כאן שריפה, יש לנו כאן תחינה, יש לנו כאן זריעה, יש לנו כאן האכלה או השקיה, וכילוי מוחלט. עכשיו, הדמיון הזה בין האופן שבו האלה ענת משמידה את מות, לבין האופן שבו משה משמיד את העגל, אולי איננו מקרי. אולי מה שאנחנו רואים פה זה גילוי עמוק של התבונה הדתית והפסיכולוגית של משה רבנו. הרי בני ישראל האמינו בעגל שהוא ישות אמיתית, בעלת איזשהו כוח. הם האמינו שהיא ישות קדושה, וזאת אמונה כל כך עמוקה שקשה היה להיפטר ממנה. הרי אפילו כחלוף דורות הרבה, בימי רובעם, ישראל שווים ובונים עגלי זהב. לאורך מאות שנים, ישראל עובדים לעגלים בממלכה הצפונית. אמנם, אולי כגורמים מתווכים לקדוש ברוך הוא, אבל עובדים לעגלים. והשאלה, איך אפשר לנסות ולהשמיד את פולחן העגל השמדה מלאה? איך אפשר ליצור בעיני בני ישראל תחושה, חוויה דתית שלמה ופסיכולוגית עמוקה, שאומרת להם שהעגל הזה, שלא הם סגדו אך לפני רגע, באמת כבר איננו. אז יכול היה משה לצחוק,
ולהגיד להם, אתם חושבים שהעגל הוא אלוה, קשקוש גמור, העגל הוא לא חלום, אתם יכולים לראות שהוא לא יותר מאשר צלם, עגל מסכה, אולי הכוונה עגל עשוי עץ מצופה זהב, שמסכך אותו. הוא היה יכול לירוק עליו, הוא היה יכול לבזות אותו. אבל השאלה היא, האם זה היה מספיק? כי לנו, אולי זה היה מספיק, כי אנחנו מלכתחילה לא מאמינים בעגל. אבל השאלה הגדולה היא לא אם למי שלא מאמין בעגל זה היה מספיק כדי להאמין שהעגל הושמד. השאלה הגדולה היא, האם זה היה מספיק למי שכן מאמין בעגל, למי שחושב שהעגל כן מייצג מהות אלוהית. ואני רוצה לנסות להציע שמשה עונה כסיל כיוולתו. כשהוא בא להשמיד את העגל, הוא לא משמיד את העגל כפי שהיו משמידים אותו אנשים שלא מאמינים בו, אלא משמיד אותו כפי שהיו משמידים אותו אנשים שכן מאמינים בו. הוא משמיד אותו כפי שצריך להשמיד עגל לפי כל ההידורים של דת כנען. הוא משמיד אותו כמו שעובדי עבודה זרה מאמינים שמשמידים אלים. לא כי משה זקוק לזה. בוודאי לא כי הקדוש ברוך הוא זקוק לזה. העגל היה הבל מלכתחילה ונשאר הבל גם אחרי כל פעולותיו של משה. אלא כי בני ישראל נזקקו לזה. כי משה רצה לשחרר אותם בצורה השלמה ביותר מהאמונה בעגל. ואז רצף הפעולות של משה בהחלט נועד להשמיד את העגל. כמו שעולה מפירושו של רבי יוסף בכור שור. ובהחלט ייתכן שהוא גם נועד לבזות את העגל, כמו שמציע רמב"ן, ואולי גם בשתייה של העגל על ידי בני ישראל, היה כמין אקט של פעולה סוטה, של פעולת ההשקיה של איש הסוטה, כמו שמציע אבן עזרא. אבל יכול להיות שקומה נוספת מעל הקומות האלה היא שרצף הפעולות הזה דווקא, של השריפה והתחינה והזריעה וההשקיה, נועדה להשמיד את העגל כמו שעובדי עבודה זרה בימי משה האמינו שניתן להשמיד אלים. טוב, אז אלה היו ארבע הצעות שונות באשר לשאלה למה משה מבצע את רצף הפעולות הזה של השמדת העגל דווקא כפי שהוא מוצג במקרא. בואו נחזור לפסוקים בדף המקורות ונראה מה פעולתו הבאה של משה אחרי שהוא משמיד את העגל. חזרנו לדף המקורות, השמדת העגל והריגת החוטים, ואנחנו בשמות פרק למד ב', פסוק כ"א. אחרי שמשה מטפל בעגל, הוא פונה לאהרון. ויאמר משה אל אהרון, מעשה לך העם הזה, כי הבאת עליו חטאה גדולה. משה פונה לאהרון, שהיה המנהיג, ממלא המקום של משה, ושואל אותו, איך הוא גרם לעם, למצב האיום הזה, לחטאה האיומה הזאת של עשיית העגל והפולחן שלו, כי האחריות הייתה מוטלת על כתפיו של אהרון, כאחריות מיניסטריאלית, כמנהיג. והנה התשובה של אהרון למשפט הביקורתי החריף של משה. פסוק כ"ב, ויאמר אהרון, אל ייחר אף אדוני, אתה ידעת את העם כי ורע הוא. ויאמרו לי, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר אלינו מארץ מצרים, לא ידענו מהיה לו. ואומר להם, למי זהב התפרקו, ויתנו לי, והשליחהו באש, ויצא העגל הזה. טוב, התשובה הזאת של אהרון זוקקת מחשבה, זוקקת עיון, מפורטים.
בואו נתחיל ממשפט הפתיחה שכבר הוא צריך להחריד ולהרעיד אותה. ויאמר אהרון על ייחר אף אדוני, אתה ידעת את העם, כי ורע הוא. שני הרכיבים הללו הרי מוכרים לנו. על ייחר אף אדוני, על ייחר אף אדוני, איפה נתקלנו בחרון אף ומישהו מבקש שלא יחרה אף? השם פונה למשה ואומר, הניח לי וייחר אפי והם ואכלם, ואעשה אותך לגוי גדול. ומשה אומר לקדוש ברוך הוא, למה השם יחרה אפך בעמך? משה אומר, למה השם יחרה אפך בעמך? כשהוא עומד מול הקדוש ברוך הוא הכועס, וכשהארון עומד מול משה, הוא גם אומר, משפט דומה למדי, אל ייחר אף אדוני. אבל האנלוגיה ממשיכה. כשהארון אומר, אתה ידעת את העם, כי ורע הוא, הסיפור הזה של חיבור בין עם לבין רע, הרי מגיע גם בדיאלוג ההוא, שבין משה לבין הקדוש ברוך הוא. הרי מה שמשה אומר לקדוש ברוך הוא, זה שוב מחרון אפיך, וינחם על הרעה לעמך. ואהרון אומר, אתה ידעת את העם, כי ורע הוא. משה מנסה להסיר את הרע מעל העם, ואהרון מנסה לטפול את הרע אל העם. אוי ואבוי, מה קורה פה בעצם? אני חושב שמה שקורה פה בעצם זה שאנחנו לומדים על אהרון שהוא צדיק אולי, וקדוש עליון, ואהוב על השם, וטוב, וישר, אבל הוא לא מנהיג. כשהקדוש ברוך הוא בחר במשה, אני מזכיר לכם את מה שדיברנו באריכות רבה כשלמדנו את שמות פרק ד', כשהקדוש ברוך הוא בחר במשה בתוכנית המקורית, הוא לא בחר באהרון למרות שהיה ביניהם קשר, עוד לפני הקשר שהיה בין השם למשה. הוא לא בחר את אהרון, והוא ידע היטב למה. כי אהרון ראוי מעין כמוהו להיות כהן גדול, אבל הוא לא קורץ מחומר של מנהיגים. כשהעם באים ואומרים לו לעשות אלוהים אשר ילכו לפניהם, הוא לא מסוגל לעמוד בפרץ. הרי תחשבו שמשה יורד מהר סיני ונכנס למחנה ותופס את העגל ושורף אותו ותוכן, ואין איש בעם שיכול לקום ולפצות פה, כי למשה יש את הכוח הזה, כי למשה יש את העוצמה הזאת של ההנהגה. אבל לאהרון אין אותה. ואהרון, קצת כמו שאול לסוף כמה דורות, כאשר הוא עומד מול חרון אפו של משה, נבהל ונבעט. הוא לא לוקח את האחריות על עצמו. הוא לא משליך את עצמו למען העם, כמו שמשה עושה ועוד עתיד לעשות. הוא מנסה להינצל מחרון אפו של משה, ולומר, האחריות לא שלי, אני הייתי בסדר. את העם אתה מכיר היטב, אתה ידעת את העם, כי ורע הוא. אל תפנה אליי, תפנה אליהם. נחזור לדף. אהרון מתאר גם את מה שקרה במהלך חטא העגל. והתיאור הזה שלו
ואמרו לי, יעשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר אלינו מארץ מצרים, לא ידענו מהיה לו. ואומר להם, למי זהב יתפרק, ובאיתנו לי, והשילחה ובאש, ויצא העגל הזה. התיאור הזה לא זהה לגמרי למה שהתורה עצמה מספרת לנו שהראה. בואו נרד קצת נמוך יותר בדף המקורות, למקור 22, ותראו את שאלתו של אברבנאל. מקור 22, שואל אברבנאל כך, בתשובת אהרון למשה, אתה ידעת את העם כי וראו, וגומר, וכיחש המעשה שעשה את העגל ושצר אותו בחרת. ואומנם, מה שאמר ואשליחהו באש ויצא העגל הזה, הוא דברי שקר. כי העגל לא נעשה מעצמו ולא יצא כן מהאש, שהרי הכתוב אומר, ויצר אותו בחרת ויעשהו עגל מסכה. אברבנאל שואל פה שאלה מאוד תקיפה, והוא מזמין אותנו לערוך השוואה בין מה שהתורה מספרת לנו שאהרון עשה, לבין מה שאהרון מספר למשה שהוא עשה. עכשיו, במסגרת של השיעור הזה, אני לא אוכל להרחיב ולדבר על העיקרון הזה של מבנה החזרה, שכבר דיברנו בו קצת בעבר, אבל אני אזכיר רק שכאשר התורה מספרת על משהו מסוים שקרה, אנחנו מאמינים לה. אנחנו מקבלים את דברי התורה כאמת צרופה. אבל כשמישהו, כל אדם, אפילו אדם גדול כאהרון, מספר על משהו שקרה, אנחנו מקבלים את זה כגרסה שלו, שיכול להיות שהיא אמת צרופה מהחל ועד כלה, וכך זה בדרך כלל, ויכול להיות, כמו במקרה הזה, שהוא מקרה מאוד חריג, שהדברים שאהרון אומר הם אמת. כאן אני לא הולך רחוק כמו אברבנאל, המילים שלו אפילו היו לי קשות וצורבות. הם אמת, אבל לא אמת צרופה. כשאהרון מתאר, כאן אני מתקדם לטבלה הזאת, שנמצאת אחרי מקור 22, כשאהרון מתאר את החלק של העם, ויאמרו לי, עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו, הוא מתאר את החלק של העם בלשון מאוד דומה למה שקרה באמת. ואמרו, קום עשה לנו אלוהים אשר ילכו לפנינו, כי זה משה האיש אשר העלנו מארץ מצרים, לא ידענו מה היה לו. אבל את השלב הבא, ויאמר עליהם אהרון, פרקו נזמי הזהב אשר באוזני נשיכם, בניכם ובנותיכם, והביאו אליי וכו', את זה הוא כבר מקצר הרבה יותר, ואומר להם למי זהב יתפרקו, ויתנו לי. ואת השלב השלישי, הוא כמעט משמיט לגמרי. ויקח מידם, ויצר אותו בחרת, ויעשהו עגל מסכה. את החלק הזה, הוא מתקצר ואומר, והשליחהו באש, ויצא העגל הזה. עכשיו, אני לא חושב חלילה, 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 אני לא חושב שאהרון משקר פה. הוא לא מצפה שמשה יחשוב שהוא השליך את הזהב לאש והופ יצא העגל מסכה. ויצא העגל הזה, הוא מתכוון להגיד, וזאת הייתה התוצאה, שבסופו של דבר ככה יש לנו עגל. אבל ברור שאהרון לא רצה להגיד את המילים, ואז צרתי אותו בחרת, ואז עשיתי אותו עגל מסכה. אלה מילים קשות, אלה מילים צורבות. ובוודאי שאת השלב הבא, וירא אהרון ויבן מזבח לפניו, ויקרא אהרון ויאמר, חג לאדוני מחר, שאהרון הוא מי שיוצר את החג הזה, הוא מי שבונה את המזבח לפני העגל, גם אם המטרה היא שזה יהיה עבודה ליוד כי וו כי ולא לעגל, את זה אהרון בכלל לא מעז להגיד. ומה שאנחנו רואים פה, זה שכמו במשפט הפתיחה של אהרון, כך גם כאן, אהרון מבקש לצמצם ולהמעיט את חלקו, לצמצם ולהמעיט את זעמו של משה ולומר, אל ייחר אף אדוני, לא אל ייחר אף אדוני בעם, אל ייחר אף אדוני בי. אתה ידעת את העם כי ורא הוא. אני הקורבן, והעם, אוי ואבוי, העם הם אלה שאשמים בחטא. ובכן, האם משה השתכנע בזה?
צריך לומר שהתשובה היא כנראה לא. בואו נחזור לפסוקים. הנה כאן מסיים אהרון את דבריו, בפרק למד ב', פסוקים, ראינו, כ' א' עד כ' ד', והנה תגובתו של משה. וייר משה את העם, כי פרוע הוא, כי פרעו אהרון לשמצה בקמהם. התירוץ של אהרון, רבותיי, לא מתקבל על ידי משה. אהרון אמר, אתה ידעת את העם כי ורע הוא, ומשה רואה את העם כי פרוע הוא, כי פרעו אהרון לשמצה בקמהם. האחריות בעיני משה רבנו נופלת לא מעט על כתפי אהרון. ושוב אני אדגיש את מה שחשוב לחזור ולהדגיש, שהכישלון הזה היה כישלון אמיתי, אבל לא כישלון בזה שאהרון רצה חלילה לבנות עגל, או לעשות עגל, או לסגוד לעגל, או כל אחד מאותם דברים. הכישלון היה בקושי של אהרון שמתואר כאוהב שלום ורודף שלום, נוח לבריות, הכישלון שלו ביכולת לעמוד מול רוחם של העם. אהרון לא טועה באפיון של העם, הרי האפיון של העם על ידי אהרון דומה לאפיון של העם על ידי הקדוש ברוך הוא. העניין הוא בהתאמה לתפקיד. אהרון לא נכשל ככהן, הוא לא נכשל כקדוש, הוא לא נכשל כצדיק. הוא נכשל כמנהיג. השם לא רצה למנות אותו למנהיג מלכתחילה. ועכשיו אנחנו יכולים לראות מה המחיר של זה שאדם שלא מתאים להיות מנהיג, נמצא בעמדה של ההנהגה. עכשיו, שמה תאמרו, טוב, זה היה שיפוטו של משה, אבל מהו שיפוטו של הקדוש ברוך הוא? אז אתם יכולים לראות, אני מדלג להמשך הפסוקים, בפרק למד ב' פסוק למד ה', פסוק שכבר קראנו היום, ואני אחזור אליו שוב. כאשר השם הביא מגפה אל העם, זה מתואר בדברי התורה כך, ויגוף אדוני את העם על אשר עשו את העגל אשר עשה אהרון. מה הצורך במילים האלה אשר עשה אהרון? אין זאת אלא שרצה התורה לומר לאהרון, יש אחריות למה שקרה. העגל הזה נעשה על ידי אהרון, אל תגידו, והשליחהו באש ויצא העגל הזה. תזכרו שיש ויצר אותו אחרת, ויעשהו עגל מסכה. טוב, אז זאת הנקודה השנייה שאנחנו רואים בשיעור היום, כן, ראינו איך משה מטפל בעגל בהתחלה, עכשיו ראינו איך משה עובר לטפל באהרון, המנהיג, הממלא מקום של המנהיג, ועכשיו נעבור ונראה את השלב השלישי בפעולות של משה, וזה הטיפול בעם החוטאים. כן? בהתחלה צריך לטפל בעגל, אחרי זה במנהיג שעשה את העגל ואפשר את זה, ואחר כך באלה שעבדו את העגל בפועל. והנה, בפרק למד ב', פסוק ו', אנחנו קוראים את הפעולה של משה כלפי החוטאים. ויעמוד משה בשער המחנה, ויאמר, מי לאדוני אליי? ויאספו אליו כל בני לוי. ואומר להם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שימו איש חרבו על ירחו, עברו ושובו משער לשער, לשער במחנה והרגו איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את קרובו. ויעשו בני לוי כדבר משה ויפול מן העם ביום ההוא כ3,000 איש.
ויאמר משה, מילאו ידכם היום לאדוני, כי איש בבנו ובאחיו, ולתת עליכם היום ברכה. פעולה קשה ואיומה מבצע כאן משה. פעולה קשה ואיומה לימים קשים ואיומים, לנסיבות קשות ואיומות. כדי לשפוט נכונה את מה שקורה כאן, חייבים לזכור את מה שמרחף מעל ראשם של העם. סכנה של השמדה, סכנה של כיליון, הקדוש ברוך הוא סבור להשמיד את העם כולו, אניחה לי ויחר אפי בהם ואכלם, ועשה אותך לגוי גדול. זאת הסכנה שמרחפת. ומשה מוכרח לעשות פעולה מהירה, פעולה נחרצת. משה עומד בשער המחנה, אפשר שבביטוי שער הכוונה אולי לבית הדין או משהו כזה, אולי היו למחנה במדבר גם איזה שהם שערים במשמעות אחרת, אבל קשה לדמיין את זה. מחנה כל כך גדול שפתוח במדבר, בוודאי לא מוקף בחומה ושערים. בכל מקרה שם עומד משה בשער המחנה, ויאמר, מי לאדוני? אליי. משפט קצר, ספמתי, שתכליתו להשיג עכשיו את ההשתתפות של העם. עכשיו שימו לב, הוא לא צועק, בואו אליי בני לוי. הוא צועק, מי להשם אליי? מי להשם אליי? כן, זה לא מתתיהו. שאמר את המשפט הזה לראשונה, זה משה, מתתיהו לקח ממנו. כשמשה קורא מי להשם אליי, אני מאמין שהוא היה הרבה יותר אופטימי. הוא שואל מי להשם, מי מכם, העם שנמצאים פה, מי מכם, רואה את עצמו כלהשם. ומי שהוא להשם, אומר משה, שיבוא אליי. ויאספו אליו כל בני לוי. מצד אחד, המילה כל מבטאת הרחבה, לא חלק מבני לוי, לא שניים, לא עשרה מבני לוי, אלא רבים מבני לוי נאספו. וזה אומר דברים טובים על שבט לוי. אבל דברים קצת פחות טובים על שאר העם. כי כשמשה שאל מי להשם, לא היה להם ברור שהם להשם. אתם זוכרים את מעמד הר סיני, שהקדוש ברוך הוא אמר, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש? מי להשם? מתברר שרוב העם לא חושב שהוא להשם. יש הפרת ברית גדולה יותר מזה? המדרש מבקש לחדד קצת יותר את תקוותיו של משה. אני הולך בדף המקורות למקור 24. אני קורא ממדרש שנקרא מדרש החפץ. וכך אומר המדרש, מי להשם אליי? דימה שיבואו אליו הבכורים. כי לי, כל בכור. הבכורים היו צריכים להיות להשם בעקבות מכת בכורות. כי לי, כל בכור. אבל כשהוא שואל מי להשם, אתם רואים פה יש פשרה, לא כל עם ישראל, אתם תהיו לי, אלא כי לי, כל בכור. דימה שיבואו אליו הבכורים, ולא באו אלא בני לוי. איזו אכזבה איומה. לא נציגים מכל העם של אלה שאת חייהם קיבלו בזכות הקדוש ברוך הוא והפכו להיות של הקדוש ברוך הוא, אלא רק בני השבט. אנחנו נחזור למקור הזה בעוד כמה רגעים.
נאספים אליו בני לוי, ומשה פונה אל בני לוי, וכך הוא אומר להם, פסוק כ"ז. ואומר להם, כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שימו איש חרבו על ירחו, עברו ושובו, משער לשער במחנה. הוא נמצא בשער אחד, והם צריכים לעבור אל השער השני, כלומר לחצות את המחנה כולו, והרגו איש את אחיו, ואיש את רעהו, ואיש את קרובו. כנראה שהכוונה היא, הרגו אפילו איש את אחיו, אפילו איש את רעהו, אפילו איש את קרובו. אל תכירו פנים במשפט, זו פקודה קשה. אבל כה אמר השם, אז מה אפשר לעשות אם זאת מצוות השם? אבל איפה בעצם כתוב שהשם אמר לו לצוות את בני לוי בזה? איפה כתוב שהשם אמר לו לומר לבני לוי לעבור משער לשער במחנה? בואו תראו, בדף המקורות, במקור 23, דרשה מדהימה שמופיעה במדרש של יהו רבא. ויאמר להם, כה אמר אדוני וגומר, מעיד אני עליי את השמיים ואת הארץ, שלא אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה כך, לעמוד בשער המחנה ולומר, מי לאדוני אליי, ולומר, כה אמר אדוני אלוהי ישראל. אתם רואים? כל הדברים האלה שמשה אמר, כה אמר השם, מעיד הוא עליו את השמיים ואת הארץ, שבאמת לא השם אמר. אלא שהיה משה צדיק, דן קל וחומר בעצמו. אמר, אם אני אומר לישראל, הרגו איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את קרובו, יהוא ישראל אומרים לו, כך לימדתנו, סנהדרין, שהורגת נפש אחת בשבוע נקראת מחבלנית, מפני מה אתה הורג 3,000 ביום אחד? הם שולטים לגמרי בתקנון, כשזה נוגע לסנגוריה, לפי המדרש הזה, רק לזכור, לא תעשה לך אלוהים אחרים על פניי, רק את זה קשה כנראה לזכור. בכל מקרה, הם יטענו, אסור להרוג 3,000 ביום אחד, לפיכך תלה בכבוד שלמעלה, שנאמר כה אמר אדוני, כלומר יודע משה שבני ישראל לא יקשיבו לו, להוראה כל כך קשה, כל כך איומה, ומשום כך, הוא אמר שהשם ציווה על זה, אף על פי שזו לא אמת. כך טוען מדרש של יהו רבא. אני יודעתי שמה שמשה אמר, בניגוד לדברי הדרשן, הם כן אמת. רק שצריך להבין טוב יותר את הביטוי, כה אמר השם. איפה השם אמר למשה לעשות את מה שהוא עשה? לעניות דעתי, השם אמר לו את זה כשהוא אמר לו, לך רד כי שיחת עמך אשר העלית מארץ מצרים. מה שהקדוש ברוך הוא נתן למשה, הוא מנדט לטפל בעם, מנדט לעשות את מה שנצרח. שמה תאמרו, כן, אבל לא להרוג, והשם לא מרשה, להפך. אם משה לא יטפל בעם, השם מוכן ומבקש להשמיד את כולם. וכשמשה נותן את ההוראה הזאת ללוויים, ואומר כה אמר השם, אמנם הוא לא מצטט את הקדוש ברוך הוא במדויק, מילה במילה, אבל הוא אומר אמת, זאת באמת מצוותו של השם. השם הוא שציווה לפעול. איך בדיוק פועלים? זה כבר בסמכותו של משה להגדיר, כי משה הוא לא טייפ שמקליט את הפקודות האלוהיות ואז פולט אותם. משה הוא מנהיג, הוא מקבל כתב הסמכה, ואז הוא פועל מתוקף הסמכות. טוב, אז הסברנו את הכה אמר השם, אבל לא הסברנו עדיין מה בעצם הצורך בלהרוג איש את אחיו ואיש את רעהו ואיש את קרובו. אז יש מי שרואים בזה דרך להרוג את החוטאים בעגל, ולפעמים גם רואים בזה ראייה
שמספר החוטים לא היה כל כך גדול, 3,000 בלבד, כך למשל אבן עזרא טוען. אני יודעתי שזה בכלל לא נועד להריגת החוטים בעגל. כי הרי משה לא אומר, עברו ושוב משער לשער במחנה והרגו את החוטים. ובכלל, איזה מין צורה מוזרה זאת, לעבור הלוך ושוב. למה לא תלכו לריכוז החוטים סביב העגל ושם תהרגו? אני יודעתי שהפעולה של הריגת חוטי העגל תעשה בהמשך כשהשם יגוף אותם. כרגע מה שמשה מנסה להשיג זה שליטה. המחנה פרוע ויר משה את העם כי פרוע הוא כי פרעו אהרון לשמצה בקמיהם. המחנה בהתפרקות, אנשים נכנסים ואנשים יוצאים ואנשים רצים ואנשים בוכים, כולם באקסטזה, כולם בהתפרקות מוחלטת. הדבר הראשון שמשה מנסה להשיג הוא לא עונש לחוטאים, עוד יהיה לזה זמן. הדבר הראשון שמשה מנסה להשיג זה שליטה במחנה. להגיע למצב שהרחובות פנויים, שאנשים לא רצים, שאנשים לא משתוללים, סגר. כל מי שנמצא מחוץ לאוהל, דמו בראשו. כי כדי להתחיל את פעולת התיקון, דבר ראשון, צריך לפזר את המאומה ולהחזיר את השקט. לדברים האלה יש לפעמים מחיר כבד, אבל שוב תזכרו, אם משה לא יצליח, סכנת השמדה מרחפת מעל העם בכל מקרה, ובימים קשים, לפעמים נדרשות פעולות דרסטיות. לפעמים, כדי להחזיק את האנשים באוהלים, צריך להפעיל פעולות קשות. בואו נדמיין מצב. כאילו נגיד היה וירוס משתולל במחנה ישראל, וכדי למנוע מהווירוס הזה להמשיך להשתולל, היה צריך להגיד לאנשים, אל תצאו מהאוהלים. לשום מטרה, בטח לא לעבודה זרה, אבל אפילו לא כדי לבוא וללמוד תורה. אפילו לא כדי לבוא וללמוד תורה. כי מי שיוצא, לא רק מסכן את עצמו, עלול גם לסכן את זולתו. טוב. אז מה שראינו היום, דרך השיעור המוקלט הזה, זה שהפעולה הראשונה של משה, הייתה לטפל בעגל. הפעולה השנייה של משה הייתה לטפל באהרון, המנהיג שהוא השאיר כדי לתפוס את מקומו. והפעולה השלישית הייתה לנסות להשיג שליטה בעם, להחזיר את הסדר למחנה. לעובדה שבני לוי הם היחידים שניגשו אליו ולא כל העם, הייתה כמובן השלכה חשובה. שרק נרמזת פה במילים, מילאו ידיכם להשם. מה בדיוק ההשלכה, איך זה משפיע על הקשר עם עם ישראל, זה, בעזרת השם, כבר יהיה נושא שנדון בו בהרחבה בשיעור הבא. תודה רבה לכם.